בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. היה לי על הבוקר בדרכי מנתניה לתל אביב, שם אני עובדת, הערה עם א', פיפיני, באנגלית זו מילה ממש יפה, פיפיני. אז אני קוראת את הספר הזה, שנקרא 4 הסכמות, ואומר משהו שפשוט הדהים אותי. ואז התלבטתי מה לעשות עם המידע ש... שנכנס לי למוח ופשוט פוצץ לי אותו. הוא אומר שהרדיפה לשלמות, כולנו, כן? גורמת לנו בעצם להתעלל בעצמנו, בכל מובן המילה. אפרופו, אז איך זה בא לידי ביטוי בשבילי באותו רגע? בחנתי את עצמי. אמרתי לעצמי, אני אוציא עכשיו מצלמה ואני אדבר ואני אקליט את התובנות שלי, אבל אז אמרתי, לא, איך זה ייראה באמצע נסיעה, כולם מסתכלים, ואולי אני לא אומר, אולי אני לא אמצא את המילים הנכונות, ופשוט התחלתי להוריד את עצמי. ואז אמרתי, על זה הוא מדבר, הרדיפה לשלמות בעצם גורמת לנו להתעלל בעצמנו. ותחשבו, כאשר בעל מתעלל באישה, כאשר מילולית, אני לא מדברת על פיזית, כאשר אמא מתעללת בילד או אבא מתעלל בילד ועוצרים אותו, מכניסים אותו לכלא או שופטים אותו, זה בעצם אותו הדבר שאנחנו עושים לעצמנו. אנחנו כל רגע נתון פשוט מתעללים בעצמנו עם יד על הלב. מי באמת אוהב את עצמו, אבל באמת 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 ועושה מה שהוא רוצה? לא אני, בטח גם לא אתם. כי אם באמת היינו אוהבים את עצמנו, לא היה אכפת לנו מה שאחרים חושבים, לא היה אכפת לנו שכל דבר שאנחנו עושים יצא על הצד הטוב או על הצד הרע. אנחנו פשוט היינו עושים ובוחרים לעשות מה שעולה על רוחנו. כמובן, זה ברור שאם אנחנו אוהבים את עצמנו, אנחנו גם לא נלך לעשות מעשים רעים, אבל אנשים ששותים, ואנשים שמעשנים סמים, ואנשים שאוכלים, מפריזים באוכל, כל אלה, זה משנאה כלפי עצמנו. אז בשורה התחתונה, אנחנו בעצם נמצאים, יותר נכון, אנחנו צריכים להכניס את עצמנו לכלא. אבל הנה הערה, אנחנו בתוך הכלא שלנו. אנחנו לא מצליחים להוציא את עצמנו מהלופ הזה של להלקות את עצמנו, לומר עלינו דברים לא יפים, להוריד את עצמנו, להנמיך את עצמנו, אבל אז אנחנו לא יוצאים מזה, אז אנחנו בתוך הכלא של עצמנו. אז אנחנו בעצם מבצעים את הפשע, מענישים את עצמנו, שזה אנחנו הגנב, השופט, ומכניסים את עצמנו לכלא. אז תגידו לי אתם, איך באמת אנחנו נצא מזה? כי אני כבר קטונתי מהמסע חיפוש הזה. אני לא מצליחה לצאת. וזה לופ, זה סוג של התמכרות, זה סוג של עונש עצמי, זה כאילו אני חושבת שאנחנו כמו עושים עלינו גזר דין מוות. ואז נשאלת השאלה, תגידו לי אתם, מה אתם חושבים שאנחנו צריכים, איך אנחנו נצא מהלופ הזה? כי אני התחלתי לקרוא את זה, וזה פשוט, זה גרם לי לאיפוס עצמי. המוח שלי פשוט לא מצליח לעכל את הדבר הזה. אז אשמח להערות, אשמח לתשובות, כיצד אנחנו יכולים כן לאהוב את עצמנו, ולהוציא את עצמנו מהכלא הזה. ואולי אחד הדברים הכי נכונים לעשות זה פשוט
לפעול באותו רגע כאשר יש לנו ספק. כמו הסופרת מל רובינס נראה לי קוראים לה. בוקר טוב, אני כבר איתך. היא אומרת שכשאנחנו רוצים לעשות משהו אנחנו צריכים לספור 5 שניות ואז לבצע אותו. ואולי אם אני אקח את עצמי במקרה של האוטובוס והרצון להקליט את זה באוטובוס, אם הייתי סופרת 5, 4, 3, 2, 1 ופשוט מוציאה מצלמה ומקליטה, אני הייתי אוהבת את עצמי יותר. גם עכשיו, כי עצם זה שאני מקליטה לכם, אבל אני לא התמודדתי באותו רגע מהספקות שלי ומהרצון לשלמות, זה סימן שלא אהבתי את עצמי מספיק. אז זאת הייתה התובנה שלי לבוקר הזה. זה תובנה של 6 בבוקר, יותר נכון 5:30 בבוקר. אז יום נפלא שיהיה לנו.